חסר, זה גם משהו אישי, אבל נגיד בתור דוגמה של העיתון. אני קורא עיתון, בעיתון אסון שקרה לזה משפחה. אז אני אנסה לבדוק, זה טוב, זה רע. אז נגיד בהתבוננות שכלית, אז אני מגיע, מה קרה להם אם מתו? משהו טרגי, כן? אבל... אז משהו טרגי או משהו שנראה טרגי? משהו שנראה טרגי. שנראה טרגי או שנראה לי כרגע? משפחה ש... שנראה טרגי או שכרגע נראה לי טרגי? כרגע נראה לי טרגי. אבל כרגע, אבל אני מנסה לספר לך את התהליך שעברתי. לא, לא. התהליך שעברתי, מצד השכל שאני מתבונן, האם טוב לחיות או טוב למות, אז אני באמת לא יודע... זה טוב למות, אבל בעד ארצה. כן. אז אני לא יודע מה יותר טוב באמת, מבחינת ההתבוננות השכלית שלי, אני לא יודע. בסופו של דבר, כשאני עושה את המאזן, אני לא יודע מה יותר טוב. אבל מצד שני אני אומר לעצמי, אבל אני נפשית, רצונית, אני יודע שאני רוצה לחיות. רק רוצה לחיות? לא. טוב, אז מה השאלה? אני מעדיף. יש לי העדפה. מה השאלה? יש לי העדפה לחיות ולא למות. ואז אני גם שופט אותה. ביחס להעדפה שלך. כן, אז... נכון, עד כאן אחת. אז לא, אז אני שאלתי את עצמי, למה אני בוחר, למה אני מעדיף? הרי במאזן השכלי, יש פה זה מאזן מסוים. אתה שואל למה שאלה... למה הרצון שלי מעדיף את הצד של לחיות ולא את הצד למות? אתה שואל שאלה, אתה אומר, אם אני בשכל מבין שאין הבדל בין לחיות ללמות, אז למה אני מעדיף דווקא לחיות ולא למות? זה מה שאתה שואל. או יותר, אני חדל את זה. זה מה שאתה שואל, אתה אומר, כן, תחדל את זה. אני חדל את זה. אפילו נגיד בשכל יש איזו העדפה מסוימת, נגיד בשכלית. זה לא ברור אם מעדיף למות או לחיות, כן? אבל נגיד בשכל, באופן יחסי נגיד יש איזו העדפה מסוימת לחיות. אבל למה באמת לבחון לחיות? לא, כי יש העדפה, זה יש העדפה. אז מה עם העדפה? אז העדפה היא היתרון שבדבר, אתה מעדיף את מה שיש לך, את מה שאתה חושב יותר שנכון. אתה מעדיף את הדבר שנראה לך יותר נכון שכלית. תתרכז, יש רק שתי אפשרויות. או שתגיד לי שאתה חושב שבשכל יש יותר סיבות לחיות מאשר למות, ואז התשובה היא שזאת הסיבה שאתה רוצה לחיות ולמות, או שתגיד לי, לא, בשכל יש לחיות ולמות אותו סיבות. אז תשאל אותי, אם יש אותו סיבות, למה אני רוצה לחיות ולמות? תשובה, באותו סיבה שיש נפרדות. וכמו לשאול, אם הכל אחד, אז איך זה שאני רואה שתיים? זאת השאלה. אם המהות היא אותה מהות, אז איך זה שאני רואה שתי צורות שונות? זה בדיוק אותו שאלה. אם למות ו... בוא נגיד שיש את אותו דבר. אם המהות של המציאות היא אחד, אז איך באחדות אחת נמשכו פעולות משתנות? איך באחדות אחת נהיה פעולות שונות? זה כמו לשאול, אם הכל אחד, אם במהות הכל אחד, אז איך זה שיש שתיים? זו אותו שאלה. אם זה אחד, אז מה אני אגיד לך ולכן? אם אתה רוצה לדעת למה באמת אתה רוצה לחיות ולא למות, למרות שאתה רואה שלחיות ולמות זה אותו דבר בכמות, בשביל זה אתה חייב לדעת למה העולם קיים. רק כשתדע למה יש נפרדות, רק אז תדע למה יש נפרדות בצורה של רצון לחיות ולא למות. ובין, אתה לא רוצה למות כי אתה רוצה לדבר איתי, זה גם סיבה. טוב? כן, למה אתה רוצה לחיות? אתה מכיר אותי. כן, אבל אם אני הייתי מת, אולי הייתי מדבר איתך יותר? גם אתה מדבר איתך יותר? יותר? אני לא מדבר עם מי שמת. מאיפה אני יודע? אני אומר, אני לא מדבר, רק עם מי שחי. מה ההפך? יכול להיות שאם היית מדמת, היית מבין יותר טוב את מה שאמרתי קודם, זה נקרא שדיברת איתי יותר. כן. מה שבאתי לומר עוד פעם, אם אתה חושב שלחיות ולמות יש כמות שונה, יותר לכיוון הלחיות, אז זאת בדיוק התשובה, למה אתה רוצה לחיות? לא, אבל גם... ואם אתה חושב שיש כמות שווה, אז התשובה לשאלה למה זה ולא זה, היא בעצם להגיד לך, תחפש תשובה לשאלה אחרת. עכשיו, לא, אבל זה יש... גם אם הכמות... גם אם יש העדפה שכלית, אני לא חושב... מה, הרצון כפוף לשכל? כן, הנה, יפה, הרצון כפוף לשכל. זה אפילו אותו אחד, זה אחד מחייב את השני.
כן, לא השכל, כן. לא, לא. לא, אבל יש הבדל גם הפוך, שהרצון משעבד את השכל. אתה יודע למה אתה רואה יותר יתרונות בלחיות? כי אתה יותר רוצה לחיות. זה בדיוק מה שאני צריך להגיד. אתה יודע למה אתה רוצה לחיות? כי אתה רואה יותר יתרונות בלחיות. ואתה יודע למה אתה רואה יותר יתרונות בלחיות? כי אתה יותר רוצה לחיות. עכשיו אתה יכול להגיד, מי התחיל? נו. מי התחיל? ההוא שרוצה לחיות, הוא גרם לי לראות שיש יותר יתרונות בלחיות? או בגלל שראיתי שיש יותר יתרונות בלחיות, בגלל זה רציתי לחיות? איפה ההתחלה? זאת אומרת, זה שיש לך שכלית, זה לא מחייב את הרצון. אתה יכול להגיד, זה לא מחייב את הלחיות. אתה יכול להגיד, הרצון מחייב את השכל, אתה יכול להגיד, השכל מחייב את הרצון. אם לא, אני מבין. לא, עכשיו זה כבר מחויב. נו, אז בסופו של דבר, מה? אז מה, אז למה אני בוחר לחיות? ואם היית בוחר למות, למה אתה בוחר למות? שאלה. איך אני מחפש את התשובה? אתה שואל, אתה מנסה להבין למה העולם קיים. אם תבין למה העולם קיים, פתרת את כל השאלות. איך הכיוון שלי לברר למה העולם קיים, איך העולם קיים? אני אסביר לך, מה שאתה צריך לעשות זה לצאת לרחוב, להסתכל על השמש ולשאול למה יש שמש. אז תמצא את התשובה. לא, תשאל שאלה, למה יש שמש? פשוט תשאל, תעשה בירורים. כפשוטו. למה יש שמיים? תשאל את השאלה, שאלת את זה פעם? שאלת? קראתי בברשת. אז הנה, זה התשובה. אז אתה יודע למה אתה רוצה לחיות? כי אלוהים נתן לאדם רצון לחיות. זאת התשובה. וזה גם כתוב בראשית. כתוב, ויפח באפיו נשמת חיים, נכון? הוא נתן לך רצון לחיות ולכן אתה רוצה לחיות. זה התשובה. הנה, כמעט, זה התשובה. אז מה השאלה? יש שאלה? איך אתה תחפש? אתה רוצה את התשובה? אז אתה צריך לשאול. אתה בראשית קראת שאלוהים עשה את העולם, אבל לא קראת למה. כתוב, למה? צריך לבדוק מה היה לפני כן. להתקשר, למה הוא ברא את העולם? מאיזה סיבה? בוא ננסה לי, למה? אני לא מתווכח. העולם נברא לפי בראשית, אבל למה? למה? זה לא כתוב בראשית, למה? יש כל מיני ספרים שכותבים, למה? אבל... אתה, יש לך את התשובה? לא, אין לי את התשובה. בסדר, אז תמצא את התשובה. כאילו, יש כל מיני דעות. אתה רוצה לדעת למה אתה רוצה לחיות ולא למות? אני מסביר, אתה רוצה תשובה שיהיה לך 100%? אתה צריך למצוא למה העולם קיים. כי אלוהים ברא אותו. ולמה אלוהים ברא אותו? צריך למצוא את התשובה. טוב, הנושא הזה, סגרנו אותו?